שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט רוחניות חילונית. אני ניר להב, ואני מניח שזה לא מפתיע אתכם כשאני אומר שאני די עצוב, שבור, לא כל כך יודע איך להמשיך אחרי מה שקרה בשביעי לאוקטובר, לפני 11 ימים כבר. וואו, אני באמת לא יודע. זה משהו כל כך גדול שהדור שלנו, מהגילאים שלי וכמובן יותר צעירים, אנחנו פשוט לא חווינו דברים כאלה, ואין לי מושג איך ממש להתמודד עם זה, אבל החלטתי שדווקא בגלל זה כדאי לי לדבר ולשתף ולעשות את הפרק איתכם, ובתקווה שזה יעזור גם לי וגם לכם. לא יאמן, בוא נאמר ככה, אנחנו, אשתי ואני, אנחנו גרים בברקלי, קליפורניה. אנחנו רחוקים, ואיפשהו זה אפילו עוד יותר קשה מהבחינה הזאת של לראות מה קורה בארץ, ולדעת שאנחנו רחוקים ולא כל כך יכולים לעזור. אני יודע שאם עכשיו הייתי בארץ, הייתי מנסה להתנדב, להסיע אנשים ודברים וציוד, אולי ללמד את לעשות כל מיני אירועים מעניינים לילדים של כל המשפחות שברו את התופת הזאת בעוטף עזה, ועכשיו מפוזרים במלונות, אבל אנחנו כאן רחוקים, אז זה הרבה יותר קשה איפשהו. ואנחנו מנסים לעזור במה שאנחנו יכולים, נמצאים כאן רחוק, ויש את לפחות את החלק ההסברתי, מין מלחמת הסברה כזאת, בייחוד כאן. אתם יודעים, אנחנו באוניברסיטת ברקלי, אוניברסיטה שידועה לשמצה, על זה שהם מבקרים כל הזמן את ישראל, הם מסתכלים כל הזמן רק על הצד הפלסטיני, אז בהחלט עכשיו זה מאוד מורגש. עשינו פה עצרת תמיכה בישראל לפני שבוע, וממול ככה היו כל מיני חבר'ה עם דגל פלסטין, וכל מיני דברים בסגנון הזה, כמעט היו שם מכות. רק היום, ממש עכשיו לפני שהתחלתי את ההקלטה, רצינו ללכת להדביק קצת פליירים, אשתי שלחה לי, רק שתדע, עכשיו אני הולכת פה ליד האוניברסיטה ורואה איזה אוטו עם רעולי פנים, ואחד מהם יושב על החלון בחוץ כזה עם איזה דגל פלסטין, כזה, אז תיזהר. אז אוקיי, בסדר, הכל בסדר, לא קרה שום דבר אגב, אבל אתם יודעים, אז בסדר, אפשר, כל אחד מנסה לעזור במה שהוא יכול, ומה שאני חשבתי לעשות עכשיו כאן זה לשים קצת מוזיקה ושירים שמתאימים למה שאני מרגיש. לא ידעתי איך לקרוא לפרק הזה, אפילו חשבתי משהו כמו מה שאני מרגיש, משהו כמו פרק של יגון ותקווה, ואלה יהיו גם השירים פה. אנחנו נלך ככה מתוך העצבות הגדולה לתוך דווקא איזושהי תקווה ואיזשהו ניסיון איך מתגברים על התחושות האלה וממשיכים הלאה. אבל קודם כל בואו אני קצת אספר לכם איפה זה תפס אותנו. בגלל שאנחנו גרים כאן רחוק, אז אצלנו אנחנו איזה 10 שעות מאוחר יותר אחרי ישראל, זה הבדלי השעות בינינו. אז ככה שביום שישי אתי ואני במקרה רצינו לנסוע לטייל בהרים פה, בסיירה נבדה, נסיעה לצד השני שלהם דרך חוקה של 6 שעות, והיינו בנסיעה, רובה היא בלי אינטרנט, כי זה בטבע, בהרים. מתישהו שקצת היה אינטרנט, פתאום קיבלנו הודעות כאלה לקראת ערב שלנו, שזה כבר בוקר של שבת בישראל, ואנחנו מקבלים איזשהם הודעות מהמשפחה, היה שיגרו טילים לישראל. ואתי ואני חשבנו, טוב, נו, עוד פעם, עוד סבב, עוד טילים, בסדר, מה בגדיל, למה לכתוב את זה? ושוב, לא היה קליטה, המשכנו הלאה, ורק כשהגענו לבית, ל-Airbnb, שמה בצד השני של הערים, רק אז התחלנו לראות פתאום שמשהו לא בסדר, שמשהו אחר קורה, רציני, ופתאום אני רואה את הסרטונים האלה, סרטונים האזויים האלה של מחבלים בטנדרים שמה בתוך הקיבוצים, ומיד ברור, רואים שזה ערים וקיבוצים, כזה, מה להזזל? זוכר איך שמתי מיד בפייסבוק, מה קורה כאן? ובאמת זה המשיך ורק נהיה יותר ויותר גרוע. אני בטוח שאתם כולכם יודעים את זה, אבל עדיין אני רוצה לשתף
מה עליי עבר, כאילו זה היה מצב מאוד מוזר, מצד אחד אנחנו בהרים, בטבע, מצד שני, פשוט שומעים עד השעות הקטנות של הלילה, מה קורה, את הדיווחים. אני זוכר שהלכתי לישון, שוב, בין שישי לשבת שלנו, באיזה 3 בלילה, אחרי שכבר לא יכולתי יותר, אבל לא יכולתי גם לפני ללכת לישון. עם כל התושבים שאשכרה מצלצלים לחדשות, ואומרים להם איך הם שומעים את המחבלים, הולכים להם בבית כאילו, והם לוחשים כזה, תעזרו לנו איפה הצבא, תשלחו אנשים, תעזרו לנו, ואנשים המסכנים באולפנים שאומרים להם, שאין להם כל כך מה לעשות חוץ מלהקשיב, ותכלס גם לנו, אני פשוט יושב ומקשיב ולא מאמין, ופתאום הם לוחשים שאשכרה פותחים את הדלת של הממד, והם נכנסים פנימה, מה זה, זה פשוט, אין מילים, זה נורא, היה פשוט נורא, החוסר אונים הזה, הזעזוע הגדול הזה, זהו, ומאז, זה היה באמת מצב מאוד מוזר, לשמוע חדשות כשאפשר, אבל כן לנסות לצאת לטייל שם, קצת כן לנקות את הראש, לנסות להיות קצת בטבע ובמשהו אחר, ואז שוב לחזור בערב, ושוב פעם להתחבר לחדשות עד שהולכים לישון, וככה במשך איזה 3-4 ימים, מצב הזוי, אבל זה כן עזר, אני כן ראיתי שהניסיון התנתקות הזה, וקצת להתחבר לטבע, למשהו קצת גדול יותר ואחר, והיופי הזה של הטבע מאוד מעצים, ונתן משהו. אחרי זה שחזרנו דווקא לברקלי, וכל הזמן יכולתי להיות בחדשות, היה הרבה יותר גרוע, וככה הבנתי שמככה צריך לעשות משהו, באמת קצת להתנתק, להתחבר גם לדברים האחרים, וזה בדיוק מה ש... ננסה לעשות כאן איכשהו להתמודד ביחד, למרות שאין מילים, אין הרבה מילים, אתם יודעים, אני אוהב לדבר, אני לא סתם פתחתי את הפודקאסט הזה, ופשוט באמת אין לי כל כך מה להגיד, איך להכיל את כל העצבות הגדולה הזאת, הכעס, הרגשות האלה, גם היום 11 ימים אחרי זה עדיין קשה, עדיין קשה לי פשוט לעבוד על דברים אחרים, זה לא כל כך נתפס, ו עם כל מה שהתושבים שבה מסביב לעזה עברו, כל המוות שם, ועוד החטופים, ה-200 חטופים האלה, ומה שהם עכשיו מרגישים, כל התושבים שהם עקורים מהבתים שלהם בכל המלונות בארץ, פשוט נורא, פשוט נורא. אז במקום שאני אמשיך ויברבר פה על דברים שאתם מרגישים בטח בעצמכם, ואתן מרגישות בעצמכם, אולי נעבור לאיזה שיר. מה שטוב באומנות זה שכשעושים אומנות כמו שצריך, היא מביאה משהו, היא מביאה רגשות, משהו שאנחנו מרגישים, משהו שאפשר להתחבר אליו. אז אני חשבתי להתחיל עם שיר של ליאונרד כהן. ליאונרד כהן, אתם יודעים, הוא קנדי, אבל הוא יהודי, והוא היה מחובר גם ליהדות שלו, ואפילו לישראל. ולפני 50 שנה, ב-1973, כשפורצת מלחמת יום כיפור, הוא לוקח מטוס, ואשכרה בא לישראל כדי לעזור פה. הוא לא יודע מה הוא יעשה, אבל הוא הגיע. והוא יושב באיזה בית קפה בתל אביב, עד שמישהו מזהה אותו ולוקחים אותו, והוא באמת מופיע לחיילים במלחמה בסיני. ואחרי זה, הוא כותב שיר בסיני, אגב, על המלחמה. ודווקא לא את השיר הזה אני רוצה להשמיע. שיר שאחר כך יקרא Lover, Lover, Lover. דווקא שיר אחר. כשליאונרד כהן חוזר לקנדה, הוא מקליט שיר נוסף, כותב ומקליט שיר נוסף, בשם Who by Fire, מי באש. זה שיר שהמילים וגם הלחן קצת בעצם מגיעים או מבוססים על פיוט יהודי, ששרים אחרי תפילות של יום כיפור. הפיוט נקרא ונתנה תוקף. ואני רוצה לשמוע את השיר הזה, אבל דווקא, בדרך כלל אני אוהב גרסאות מקוריות באמת. אבל פה דווקא גרסה עם תרגום שאיה קורם תרגמה לפני כמה שנים. היא עשתה אלבום מחווה לליאונרד כהן, ששרה כל מיני שירים שלו שהיא ועוד כמה שותפים תרגמו לעברית. אחד מהם זה מי באש. והיא עשתה משהו מאוד מיוחד, היא לקחה את שי אברמסון, שהוא היה חזן הראשי של צהל,
והוא שר בעצם את הפיוט המקורי ונתנה תוקף, והיא את מי באש, והם עשו מין גרסה משותפת לשיר הזה. אני רוצה עכשיו להקריא את המילים שהיה קוראים תרגמה למי באש, ושימו לב למילים החזקות האלה, שבעצם מתארות לנו, מזכירות לנו שכולנו בני תמותה. כולנו בסופו של דבר נמות, וכל אחד מאיתנו ימות בדרך אחרת. זה ודאי. שאלה רק באיזה דרך. והשיר בעצם מתחיל לשאול או לפרט את כל מיני דרכים שאנחנו יכולים למות בהם. אחד מהם כנראה יקרה לנו. שיר מאוד מצמרר וחזק, ועוד יותר מצמרר עכשיו אחרי מה שקרה. המילים פשוט מתאימות באופן מחריד למה שקרה עכשיו ביום שבת של השביעי לאוקטובר 2023. אז הנה מילות השיר. מי בלהב? מי במים? מי באש גדולה? מי באפלה? מי ביד שופט ומי ביד עליין? מי יחל ומי יקלה בתשרי? מי בשבט מלכותי? ומי? מי זה קורא אייקה? מי בהזיה? מי בחדרה לבד? מי בחק אהוב ליבה? מי בחפץ חד? מי בעול כבד? מי בנשיקה? מי באבק שריפה? מי בדמעה שקופה? ומי? מי זה קורא אייקה? ומי על קידוש השם? מי שאינו השם? מי על השנאה? ומי מול המראה? מי ביד אחיו? מי בידו שלו? מי סלע עולה? מי בבנמול תפילה? ומי? מי זה קורא אייקה? מי ינוח? מי ינוע? מי ברעבו? ומי בצמאונו? מי ביסוריו? מי בסוף סופיו? מי כהרף? מי כטרף? ומי? מי זה קורא אייקה? ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא ואיום, ובו תנשא מלכותך, ויקור בחסד כיסך, ותשב תפתח את זה
ספר הזיכרונות ומאליו יקרא וחותם יד כל אדם בו בי על קידוש השם בי שאינו השם וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזו וחיל רעדה יוחזו וחיל רעדה ממשיכים הלאה, איזה שיר, וואו, איזה ביצוע. תודה ללאונרד על המילים האלה, ולאיה ולשי על התרגום ועל הביצוע המדהים הזה. עכשיו את האמת, כמה מהמאזינים הצליחו להישאר בלי עיניים דומעות אחרי במהלך השיר הזה, אני לא יודע, אני פרצתי בו בבכי מטורף. וזה, זה, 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 אתה יודע, זה קשה, בייחוד לבנים עם כל החינוך המטופש הזה, שכאילו אנחנו לא אמורים לבכות, אבל לבכות זה טוב, זה חשוב, זה חשוב לדעת להביע את הרגשות ואת העצב ואת הצער. ועכשיו השאלה היא רק גם מה עושים עם כל זה ואיך ממשיכים הלאה. באמת אחד מהדברים שמנחמים זה אולי לדעת שאנחנו לא לבד, שזה כולנו ביחד. וזה מזכיר לי שיר נוסף, שיר של להקת R.E.M. מ-92 או 93, מהאלבום הידוע שלהם, Automatic for the People. יש להם שיר שהם בעצם כתבו לאנשים שמרגישים צורך להתאבד. רשמו שיר חיזוק שנקרא Everybody Hurts, לכולם כואב, בתרגום חופשי שלי. אני חושב שהמילים שמה יכולות להתאים כרגע לחזק אותנו, בדיוק להיזכר שכולנו ביחד באותה סירה. זה גם ביום יום אנחנו כולנו בעצם איפשהו מנסים להדחיק את המוות, אבל היו שם, ועכשיו כשקורה איזה אסון כזה, אז כמובן הכל מוצף וצף למעלה, אבל איפשהו זה נכון תמיד, ועכשיו פשוט
עם כל הרגשות האלה. אני מקווה שמילים האלה גם עוזרות לאשכרה, אולי מישהו שומע אותנו ממי שהיה שם בעוטף עזה. אני לא יודע מה להגיד לכם, כי אתם עברתם דברים שאני אפילו לא יכול לדמיין, אבל אולי המילים האלה יעזרו לא רק לנו, אלא גם ממש לכם, למי שהיה שם. אז הנה מין תרגום חופשי שלי למילים של השיר Everybody Hurts. אני מקווה שתסלחו לי על התרגום הלא מקצועי הזה, אבל בכל זאת ניסיתי. כשהיום אף פעם לא נגמר, והבדידות אוחזת בלילה, כשאין יותר כוח לחיות, תחזיקו מעמד, אל תוותרו, כי כולנו בוכים. לפעמים לכל אחד קשה, לפעמים הכל מרגיש כמו טעות אחת גדולה, ואז זה הזמן לשיר ביחד. כשהיום הופך ללילה בודד, תחזיקו מעמד. אם אתן מרגישות שנמאס לכן, תחזיקו מעמד. אם אתם מרגישים שזה יותר מדי, תחזיקו מעמד, כי לכולם כואב. אפשר להתנחם ביחד, לכולם כואב. אל תתייאש, אל תתייאשי. אם אתם מרגישים שאתם לבד, אתם לא לבד. אם אתם מרגישים לבד, והימים והלילות ארוכים, כשאתם מרגישות שזה יותר מדי ואי אפשר להמשיך הלאה, תזכרו, לכולנו כואב לפעמים. כולנו בוכים, לכולנו כואב. Too much of this life.
אתם לא לבד, אנחנו לא לבד. איזה מילים חזקות של הסולן של מייקל סטרייפ, של להקת R.E.M. השיר הזה מתחיל נוגע ועצוב, ושוב קצת בכיתי, אבל הוא הולך ונהיה אופטימי יותר, ובסוף המוזיקה הופכת להיות ככה עוצמתית ואופטימית. אני מקווה ששמתם לב לזה. באמת זה הכוח של להיות ביחד, מה שקצת אגב חסר לי פה בברקלי, אין פה יותר מדי קהילה, אבל בסדר, זה מאש, וככה נתעודד. הביחד הזה בהחלט יכול לעזור כדי לתת כוח, וזה מה שצריך כוח כדי להמשיך הלאה. ויש שיר אחר, שיר נוסף, שמדבר בעצם על זה, על זה, איך אנחנו יוצאים, נניח יש איזושהי עצבות כל כך גדולה, כמו מה שעכשיו אנחנו מרגישים, כבר קשה לראות את הדברים היפים, קשה לראות דברים שמחים, קשה להתחבר עם היופי, השמחה, התקווה, אבל בדיוק זה מה שאנחנו צריכים לעשות, לא רק לשקוע ביגון ולהיעלם בתוכו, אלא כן להשתמש, להתחבר לכוח שבתוכנו, ולראות גם את היפה ואת להיזכר בתקווה. והשיר שאני חושב עליו, הוא השיר של אריק איינשטיין, ילדים של החיים. שיר שכתב והלחין שלום חנוך. ושוב, שימו לב, זה שיר שהוא באופן כללי, על איך כולנו, כל בני האדם, נולדים, חיים, מזדקנים, בסוף מתים. שוב, שיר מאוד קיומי, בדיוק כמו מבאש, מלאש. וזה גם כל כך מתאים עכשיו למה שקורה. כל פעם שקורה איזשהו אסון כזה, מה שכל כך קשה, שכל כך הרבה אנשים מאבדים את החיים שלהם, כל כך בחטופים, מזכיר לנו כל כך עד כמה אנחנו בני תמותה, עד כמה לבני האדם יכולים להיות גם רעים, אבל גם יש את התקווה שאנחנו כן נוכל בסופו של דבר להיות טובים, שנוכל, שיש לנו כן את היכולת והעוצמה הזאת. אז אני אקריא לכם רגע את המילים של השיר, ותראו מה הם אומרים כאן. אני חושב שיש פה כמה דברים שיכולים לעזור לנו. עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירוק של עץ, מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, מבלי לראות את הדברים כמו שהם. ילדים קטנים, ילדים גדלים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת, אמא, כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותייך, אני רואה בך בית חם ומשפחה, ואור בעיר בחלונות שאת פותחת. אני חופשי, אך אין לי מנוחה. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים, ילדים רעים. את יודעת, אמא,
כולנו ילדים של החיים. והרופא כבר מדבר על סוף הדרך, אבל אני יכול לשים לפחד קץ. עיניי פקוחות בשביל לראות את השמיים, בשביל לראות כחול של ים, ירוק של עץ. ילדים קטנים, ילדים גדלים, וילדים טובים וילדים רעים. את יודעת, אמא, כולנו ילדים של החיים. אז שימו לב לשיר הזה ששוב פשוט מתאר את מסע החיים שלנו. ולפעמים יש את המצבים האלה שאנחנו פשוט לא יכולים לראות את הטוב שבאמת קיים. את העוצמה, את היופי. כמו שהם אומרים בבית הראשון, עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירוק של עץ, בלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, בלי לראות את הדברים כמו שהם. זאת אומרת, יש את היופי, יש את הכל, יש את הטוב, אבל פשוט עברנו דברים כל כך קשים שאנחנו לא יכולים להתחבר. תראו לעצמכם שזה מה שאנחנו מרגישים עכשיו. תראו לעצמכם, אז מה מרגיש מי שאשכרה היה שם? להם זה אפילו עוד יותר קשה, אבל בכל זאת, אנחנו יכולים לנסות לעשות משהו. כי בכל זאת, בסופו של דבר, מה שהשיר הזה מציע לנו, זה כן להיזכר ביופי שיש בעולם, בטבע. הטבע פה הוא לא רק להיות ביחד עם אנשים כדי להרגיש כוח, אלא גם קצת להתחבר לטבע. ולשים ככה לפחד קץ, לעצבות קץ, ואז באמת פתאום שוב אפשר לפתוח את העיניים כמו ילדים, ולראות שוב את השמיים, את הכחול של הים, את הירוק של העץ, להתחבר שוב ליופי וככה לעוצמה שבתוכנו. אנחנו צריכים למצוא את הכוח לעשות את זה. אז בוא נשמע את השיר, ילדים של החיים. עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירוק של עץ, מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, מבלי לראות את הדברים כמו שהם. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת, אמא, כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותייך, אני רואה בך בית חם ומשפחה, ואור בהיר בחלונות שאת פותחת. אני חופשי, אך אין לי מנוחה. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת, אמא, כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. סוף הדרך,
אבל אני יכול לשים לפחד קץ. עיניי פוחות בשביל לראות את השמיים, בשביל לראות כחול של ים ירוק של עץ. ילדים קטנים, ילדים גדלים, לילדים טובים וילדים רעים. יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. אך אני לא יודע בדיוק למי אני עושה את הפרק הזה, האם זה יותר בשבילי או יותר בשבילכם המאזינים והמאזינות, אני לא יודע. לי זה עוזר, אני מקווה שגם לכם. אז באמת, אני מרגיש שאין לי כל כך מה להגיד למי שבאמת היה שם בתופת הזאת. חוץ מזה שאני מקווה שתצליחו בסופו של דבר כן לשמוע שוב מנגינות יפות כמו פעם, לראות כחול של ים, ירוק של עץ. ובשבילכם אולי אני יוסיף עוד שיר שאפילו האמת לא תכננתי לשים, את השיר אל תוותר של שלום חנוך מתוך האלבום שלו אלימות מ-1994, והוא אומר שם: מחג לחג, ממועד למועד, ממסיבה למסיבה, מחבר לחבר, ממקום למקום, מפגישה לפגישה, משבת לשבת, אל תוותר. מזיכרון לזיכרון, בין הווה להווה, מהיום הראשון ועד לרגע הזה. תחזיק מעמד, אל תשבר. עם כל נשימה, אל תוותר. מחג לחג, ממועד למועד, אל תוותר. אל תוותר. זה מה שאני עכשיו מקדיש לכל מי ש היה שם בתופת, וכל החטופים שם בעזה, אם הם איכשהו שומעים את זה, אל תוותרו. מחג לחג, ממועד למועד, למסיבה, מחבר לחבר, ממקום למקום, מפגישה לפגישה, משבת לשבת, אל תוותר. זיכרון לזיכרון, בין הווה להווה, מהיום הראשון ועד לרגע הזה. תחזיק מעמד, אל תשבר. כל נשימה אל תוותר. מחג לחג, ממועד למועד,
תוותר, אל תוותר. אל תוותרו, תאמינו שעוד אתם תוכלו לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, לראות כחול של ים, ירוק של עץ, כי יש לנו את העוצמה הזאת, את העוצמה הפנימית שלנו, ליצור את עצמנו מחדש, לא משנה עד כמה משהו קרה, עד כמה קרה לנו משהו רע, איזשהו אסון, תמיד יש לנו כוח פנימי מאוד גדול כדי ליצור את עצמנו מחדש. הפסיכולוג והפילוסוף ויקטור פרנקל, שהיה באושוויץ ושרד, פיתח שיטה שלמה על זה ואמר שהמשמעות היא אחד הגורמים הכי חשובים לאדם, ולכן הספר הכי ידוע שלו כנראה נקרא אדם מחפש משמעות, והוא אמר שהאנשים שהיו באושוויץ, מי ששרד בדרך כלל אלו היו האנשים שהייתה להם משמעות, שהיה להם משהו להחזיק בו, משהו שנתן להם שהיא משמעות, איזושהי תקווה ליום שאחרי. וזה מה שאנחנו צריכים, איזשהו כוח פנימי כזה להמשיך הלאה, שבא גם מתוך העוצמה הגדולה שיש בנו, גם מתוך היופי שבחוץ. אז הנה עוד שיר שמנסה להציע לנו איזושהי פרספקטיבה כזאת מעניינת על הכוח של לקום ולחייך. ואני מדבר על השיר של אחינועם ניני, החיים יפים. השיר מתוך הסרט החיים יפים, הסרט שמספר על האבא שמנסה לשרוד עם הבן שלו בזמן השואה, במחנה ריכוז, והוא מנסה שהבן שלו לא יבין עוד מה קורה ועד כמה הדברים כל כך נוראים, ועושה כאילו הכל משחק כזה שהוא צריך, הבן שלו צריך לזכות במשחק, וסרט ככה, אני מאוד אהבתי אותו, מאוד יפה מבחינתי, והשיר שאחינועם ניני כתבה הוא מאוד יפה גם, ואז היא גם תרגמה אותו לעברית, אז בואו נשמע רגע את התרגום שלה. סתם, חיוך ללא סיבה, תום, ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח, וריח משקר שלך, וכך אותך אני זוכר. גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם, צחוק מאיר את השמיים, מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. בך אסתכל מתוך עיניו, אחבק אותך ויחד לנצח במשחק. בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. עם הקסם שבלב, בוא נשכח את הכאב, רק עוד רגע או בינתיים, נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. רק עוד רגע ובינתיים נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. עכשיו שימו לב, השיר הזה הוא, למרות האופטימיות, זה שיר שבמקור שלו זה כאילו מישהי שר על הבן. אני אזכיר, אם לא ראיתם את הסרט, סרט מומלץ שכדאי לכם לראות, וזה לא נורא ספוילר שאני הולך לעשות שבסופו של דבר הוא מת שם, אבל הילד חי. ולכן השיר הזה הוא כאילו שיר ששרים לה, באנגלית לפחות זה היה לילד, פה הם הפכו את זה כאילו, האמת כאילו זה שירים נראה לילדה, אבל הרעיון אותו רעיון, זאת אומרת, קרה משהו מאוד קשה פה, הילד שרד משהו קשה, אבא שלו איננו, אבל עדיין, למרות כל הקושי הזה, עדיין נמצוא את הכוח לחייך סתם ללא סיבה, ולזכור, אפילו אם זה רק לרגע, בינתיים נזכור, שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. כן, איזושהי פרספקטיבה כזאת על המשחק, שהכל פה זה חרטה, הכל זה משחק. לצערנו, יש אנשים שלא יודעים את זה, ולפעמים חלק מהמשחק הזה הם פשוט לוקחים ברצינות מדי ופוגעים והורגים. אבל לנסות לזכור את הפרספקטיבה הזאת, ולזכור שבעצם אפשר להתחבר ליופי, והחיים בעצם יפים, עד שאנחנו חיים פעם אחת, יש לנו את החיים האלה, ויש לנו את העוצמה ואת הכוח להילחם, להגיד לא, להגיד די לכל הצער הזה והעצבות, להילחם בזה, ובכל זאת להתחבר אל היופי ואל החיים ולחיות אותם במלואם. לעשות חיים
לא סתם לחיות. אז בוא נשמע את השיר הזה, החיים יפים של אחינועם ניני. סתם חיוך ללא סיבה, תום ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח וריח משקר שלך, וכך אותך אני זוכר, גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם, צחוק מאיר את השמיים, מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. ויחד מנצח במשחק בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. אם הקסם שבלב, בוא נשכח את הכאב, רק עוד רגע ובינתיים נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. המשחק נמשך והחיים יפים כל כך, נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. החיים יפים. גם כשקורים דברים כל כך גרועים, וגם שאנחנו יודעים שדברים נוראים יכולים לקרות, וגם שהחיים מורידים אותנו על הברכיים, עדיין אנחנו צריכים לגלות את האומץ ולמרוד כדי להגשים את הצד החיובי של החיים, את החיים היפים גם. ולכן, אבל קודם כל יותר נכון, בשביל זה אנחנו צריכים להתחבר גם לעוצמה שיש בנו, להיזכר שיש בנו איזושהי עוצמה גדולה, ולא לפחד ממנה, לא לנסות להתרחק ממנה, אלא באמת פשוט להתחבר לעצמנו. ויש שיר מאוד מאוד יפה שמדבר בדיוק על זה, שיר שנקרא כך ברא אותך הטבע של ארז הלוי, והוא אומר ככה, כך ברא אותך הטבע, עם קצת דמיון ומחשבה חופשית. אז תן לזה לגדול מההתחלה, בבקשה.
אל תנסה להילחם בזה, אל תנסה להשתנות, כי זה תמיד יבוא מההתחלה פתאום, כי כך ברא אותך הטבע, עם קצת דמיון ומחשבה חופשית. אז תן לזה לגדול מההתחלה, בבקשה. מה שהוא מנסה להגיד פה, יש לנו המון עוצמה כיצורים אנושיים, יש לנו את ה... איך הוא אומר, קצת דמיון ומחשבה חופשית, הכוונה פה בעצם לפוטנציאל העצום האינסופי הזה שיש לנו בגלל היכולות של המוח, שאם אתם מקשיבים לפודקאסט שלי, אז אתם כבר מכירים את הנושא הזה, ואנחנו כל כך מפחדים מזה לפעמים, למרות שזה המקור הכוח שלנו, זאת העוצמה, אז אנחנו צריכים באמת להכיר בזה ולא לפחד מזה, לא לנסות כל הזמן לברוח. ואז אם אנחנו יכולים לתת לזה לגדול מההתחלה, בלי לברוח, זה פשוט, אנחנו נרגיש את העוצמה הזאת, ואשכרה נוכל לעשות עם זה משהו, וזה ייתן לנו איזשהו עוגן בימים קשים, כדי שעדיין נוכל להרים את הראש, להסתכל לחיים בעיניים, ולהגשים גם את החיים היפים, להתחבר גם ליופי, וגם לדברים הטובים. אז בוא נשמע את ארז הלוי, כך ברא אותך הטבע. אז תן לזה לגדול
קצת דמיון ומחשבה חופשית. כן, אז בואו באמת נשתמש בכל הכוחות האלה שיש בנו, נשתמש בעוצמה הזאת, נזכר בה, לא נפחד ממנה, נוכל להשתמש בה וביופי שיש בטבע, שיש בעולם מסביבנו ובעוצמה שלנו, כדי להרים את עצמנו, כדי לגדול, לבנות לעצמנו איזושהי משמעות, חיים חדשים, להמשיך הלאה, ובעצם להתחבר גם לצדדים היפים שיש בחיים. אז יש שיר שעושה בדיוק את זה, שבדיוק משלב את העוצמה הזאת שיש בנו, שאם אנחנו לא מפחדים מזה, אז אנחנו יכולים להשתמש בה, ואת העוצמה והיופי שיש בטבע, כדי ליצור מין כמו איזה, נקרא לזה, כמו איזה תפילה חילונית שכזאתי. בכלל, אני מקווה שיצא לכם אולי לנסות לשיר עם השירים שיש כאן בתוכנית כזאת. אני מוצא שלשיר את זה, זה לי מאוד עוזר. זה סוג של תפילה שכזאת, רק באופן חילוני. אנחנו יודעים שאין שום דבר קדוש. אנחנו יודעים שזה הכל אנחנו, זה הכל המשמעות שלנו, הכל מהעוצמה שלנו. אבל עדיין, לחזור על זה או להגיד את הדברים, זה באמת עוזר לנו כדי להיזכר בעוצמה הזאת, כדי להיזכר ביופי, כדי שאנחנו יכולים לקום מהשברים ומהעצבות, ולהתחיל מחדש, וליצור חיים, ליצור חיים יפים. אז השיר הבא הוא שיר של נתנאל גולדברג. השיר הוא, למרות שזה, הוא ישראלי, השיר הוא באנגלית, נקרא Holy, קדוש. הוא מגיע מתוך זרם שנקרא שירה מקודשת, והנה הוא עשה מזה ממש גם קריירה, הוא מצליח בבינלאומי. לא מצאתי לזה תרגום, אז ניסיתי לתרגם את זה לבד. שוב, תסלחו לי על התרגום החופשי שלי, אבל הנה הוא, זה הולך ככה. אוף כמו הנהר, זרום עם הים, רחף עם הרוח שנושבת בחורף. חלום על אהבה, תדבוק בחלומות שלך, חיה בים האהבה. עצום את עיניך, ותרגיש את הרוח הנושבת. הושט את ידך ושיר, אני קדוש, אני קדוש. אני כאן כדי לחיות את החיים האלה. רקדי מבלי לדעת, דעי את העוצמה המושלמת שלך. רקדי כמו לוויה, צחקי כמו ילד, שירי בהוויה מושלמת, שירי עם האריות בטבע. סגרי את עינייך ותרגישי את הרוח הנושבת. פתחי את ליבך ושירי. אני קדושה, אני קדושה. אני כאן כדי לחיות את החיים האלה. אני מוכנה לראות את הפרחים פורחים. אני כאן כדי לחיות את החיים. אז זה השיר, ואני מציע לכם לעשות לשיר אותו יחד איתו, לפחות את הפזמון, I'm holy, I'm holy. ושוב, מבחינתי, המילה אני קדוש, אני קדושה, holy, זה בעצם סמל לעוצמה הגדולה שיש בתוכנו, לעוצמה שאנחנו יכולים לבחור את חיינו ולבחור בכל רגע ורגע איך אנחנו עומדים מול החיים ומה אנחנו מחליטים לעשות. האם אנחנו מחליטים להתייאש, להתבסס באיזשהו עצב ובעצם לוותר על המתנה הזאת שיש לנו, המתנה החד פעמית הזאת, או שאנחנו מורדים ואנחנו מחליטים שאנחנו נעשה את כל מה שביכולתנו כדי לחיות טוב, כדי להוציא את המיטב מהחיים האלה, להתחבר ליופי הנשגב שיש כאן, לכוח העצום שלנו, לשנות את החיים ואת העולם בשביל כולנו. ובאמת, כמו שהשיר הזה כאן מציע, בשביל זה אנחנו צריכים גם להתחבר לעצמנו, וגם להתחבר אל היופי הנשגב של הטבע. אז בוא נשמע את השיר היפהפה הזה, Holy. Fly like a river,
flow with the ocean. Fly on the wind that blows through the winter. Dream about love. Believe in your dreams. Live.
see flowers blooming. I am here to live this life. Holy, אח, תודה, תודה רבה, נתנאל, איזה שיר יפה, באמת. גם המילים וגם המוזיקה, מוזיקה מקודשת, כמו באמת הסגנון הזה שנתנאל עושה, יש בזה משהו. המוזיקה והמילים האלה מזכירות לנו את העוצמה ואת הכוח שיש לנו, ובאמת נותן לנו כוח לקום ולהמשיך הלאה, ולהאמין שאנחנו יכולים להגשים חיים ועולם הרבה יותר טוב, גם מהבחינה של עצמנו, גם חיים אישיים שלנו שמלאי אושר ומשמעות, וגם לשנות את העולם ולאט לאט להביא אותו למקום הרבה הרבה יותר טוב, שבו כולנו, כולם, כל בני האדם חיים ביחד ו... לא מנסים להרוג אחד את השני, אלא מודעים לעוצמה והיופי שיש בתוכם ושיש בחוץ. מה שמוביל אותנו אל השיר האופטימי האחרון שלנו, עוד תפילה, תפילה כל כך ידועה, Imagine, של ג'ון לנון. אז בואו נקריא רגע את התרגום הרופף לעברית של דמיינו. דמיינו שאין גן עדן. לא קשה אם תנסו. אין גיהנום מתחת, רק שמיים מעל. דמיינו שכל בני האדם חיים את הרגע. דמיינו שאין מדינות, את זה לא קשה לעשות. שום דבר למות או להרוג למענו, אפילו לא דתות. דמיינו שכל בני האדם חיים בשקט ושלווה. דמיינו שאין עוד רכוש, אני טועה אם אפשר, ללא צורך בבצע או רעב. אחוות בני האדם, דמיינו שכולם חולקים את העולם. תוכלו לומר שחולם אני, אבל אני לא לבד. יום יבוא ואלינו תצטרפו, והעולם יהיה אחד. אך, אז זה Imagine, באמת שג'ון לנון, באלבום השני שלו הלבד שהוא עשה אחרי הביטלס, מחליט שהוא צריך לעשות איזשהו המנון בדיוק לערכים הנעלים של האדם. ובעצם מה שהוא מציע כאן, זה רק ההתחלה, הוא מציע פה את הבסיס, את התשתית, שבה בני האדם, כולנו נוכל לחיות באיזשהו מין עולם מיוחד ששלום בין בני האדם, ושבו אנחנו לא שמים לב רק להישרדותיות, רק מנסים לשרוד כל הזמן, ושמים לב רק לרוע ולדברים הקשים, אלא בעצם הכל מונח לפנינו, כדי שנוכל לממש את העוצמה שיש בנו בשביל להגיע לטוב, ולהגשים את עצמנו עוד יותר, ובעצם לנסות ולהתחבר אל היופי, הנשגה והאינסוף שיש סביבנו. אז בואו נשמע את Imagine. אני מקווה שקצת עזרתי לכם. לי עזרתי. כמו שאומרים, רק לעצמי לעזור ידעתי. אז אני מקווה שאיכשהו גם הצלחתי לעזור לכם, לגעת ב... כאבים שלכם ובתקווה, ולהציע לכם שירי יגון ותקווה שמרוממים את הרוח ומזכירים לנו שאפשר להמשיך הלאה ולהיות אופטימיים וליצור עולם טוב יותר וחיים טובים יותר, גם אם אפילו לרגע. ואני מקווה שבמהרה כל הסיוט הזה ייגמר, החטופים יחזרו, וכל מי שהיה בתופת הזאת יתאחד עם האהובים שלו, מי שאפשר ומי שלא, שימצאו את הכוחות, ושכולנו איפשהו בעצם נמצא את הכוח להמשיך הלאה ולקום וליצור מקום יותר טוב, חיים יותר טובים ועולם יותר טוב. ואני מקווה שפעם הבאה נוכל להמשיך בעצם פשוט לא יאמן, רק כמה ימים לפני שזה קרה, אני פרסמתי פה בפודקאסט פרק על... אתם יודעים, על העוצמה האדירה של הטבע, על המסתורין הגדול שיש בבעיית התודעה, וזה החלק הראשון מתוך כמה חלקים כדי לדבר על המסתורין, ועל התיאוריה שלי לפתור את זה, באמת כדי לגעת באינסוף, ופתאום כל זה קרה והפיל אותנו לאיזשהו בור
שכזה, ואני מקווה שנוכל לצאת מזה מהר ולהמשיך הלאה, להתחבר לדברים הגדולים והנשגבים. Imagine, ג'ון לנון. בהצלחה לנו. I wonder if